תתי, כן. את יודעת לעשות אליק בליק בום? בליק בום. איתך אדום, איתך את הבום, שמתי רבתי יום הולדתי. אחותי, המלך אמר לי פחד מזר. 2, 3, 4, 5. תתי, תוכל ללכת למושב האחורי? לא. למה לא? אני אעשה אלדנדינו סופרקנטינו ובליק בום. איתך אדום. אחותי. מלך אמר לי פחד מזר. 2, 3, 4, 5, 6. יש! אני.